קשר עם האוכל, ברוכות המצטרפות לסדנה החדשה שלנו, שיעור ראשון, הכנה לפסח, קשר עם האוכל. מתרגשת ביחד איתכן לפתוח את הסדנה הזאת, השיעור הראשון החשוב והמהותי הזה. מתזכרת שימימה לא הייתה דיאטנית ולא הייתה תזונאית, אבל הבינה את הקשר הפיזי והרוחני של האוכל. בחלק שאני אלמד, אנחנו נעסוק בקשר עם האוכל, קשר שהוא רוחני, שמאפשר צמיחה ומאפשר איזושהי התפתחות עצמית, אישית. וככל שנתעמק וככל שנהיה בחלקים האלה, יהיה לנו הרבה יותר קל להתמודד עם הקשר עם האוכל הפיזי, כי בעצם אנחנו זקוקים לרוח. ראשית, אני רוצה לשאול, למה ימימה מתכוונת כשהיא אומרת מאכל? מה זה מאכל? על מה היא מדברת בכלל? אז ימימה, זיכרונה לברכה, מדברת על המילה מאכל כראשי תיבות. וזה כל כך עמוק וכל כך מדהים וכל כך חשוב וכל כך נכון. יש לנו משהו שהוא לא פתור עם האוכל לנו כנשים ובכלל כבני אדם. אז המם זה מה אני אוכלת. מה אני אוכלת? יש כאלה שאומרים, היא בסרטים, היא אוכלת סרטים, זה איזשהו מושגים כאלה שאנחנו לא כך משתמשים ביום יום, אבל זה נמצא. איך אני אוכלת שם? איך אני אוכלת? איזה סרט, איזה סיפור אני מספרת לעצמי? כמה אני אוכלת? מה הכמות של האוכל שאני אוכלת, הרוחני, כשמשהו לא מתיישב בדיוק כמו שהייתי רוצה, או כמו שאני רוצה, ולמה? למה אני אוכלת את מה שאני אוכלת? מי אני בעצם? אז האוכל הוא כמו בקשר. זה המשפט הראשון מתוך החלק הנלמד. האוכל הוא מראה לקשרים שלנו. כשאני מחוברת באמת לעצמי, אני יודעת מה נכון לי, אבל אם אני ניזונה מהתגובות של אחרים, מה אומרים עליי, מה חושבים עליי, איך אני נראית בעיני האחרים, מהמבטים שלהם, או מהאופן שבו הם תופסים אותי, אני עלולה לאבד את הקשר הפנימי, שהוא הקשר הכי חשוב. כמו שבקשר בריא יש נוכחות ויש אמת, כך גם אכילה. היא צריכה להיות מתוך חיבור, ולא מתוך ניסיון לרצות מישהו, או להתאים את עצמי לאחרים. ככל שאני מחוברת לעצמי, ויודעת מה מזין אותי, מה עושה לי טוב, האם אני בעד לשון הרע, נגד לשון הרע, האם זה עושה לי טוב, מה קורה איתי? באופן כללי, לשון הרע לא עושה טוב לאף אחד, אז מה אני רוצה לאזן ולהזין את עצמי? זה הקשר לזמן אוכל, ימימה אומרת. כשאני נוכחת בתוך האכילה, אני מחוברת לעצמי, ולא למה שאחרים חושבים או מרגישים. אם אני תלויה במצב הרוח של הסובבים אותי, אני מפספסת את ההזנה הפנימית שלי. וכל רגע שבו אני בוחרת להקשיב לעצמי ולכבד את הגוף והנפש שלי, הוא רגע של קשר אמיתי. ואני רוצה להיות בקשר אמיתי עם עצמי. אני רוצה להזין את עצמי בדברים שהם טובים לי, שהם נכונים לי. ספר טוב, סרט טוב, מילה טובה, כל אחד שיבחר מה שנכון לו. שיחה נעימה, שיעור טוב. ואז היא אומרת, אני לא בהרהור, אני במנוחה. כאשר אני מתלבטת, מה יחשבו עליי, או כמה אני אמורה לאכול, אני בעצם בהרהור מתמיד. במקום להיות במנוחה, המנוחה האמיתית היא ההכרה בערך שלי, ביכולות שלי, לדעת מה נכון לי, בלי להיות תלויה באישור חיצוני. כשאני לא תלויה באישור חיצוני, אני לא מהרהרת יותר מדי, ואני לא מופרת יותר מדי. אז מי שאוכלת מהר מתוך מתח, יש נשים, ימימה אומרת, שאוכלות מהר מתוך מתח, רוצות לבלוע את העולם עם ידע ודברים, ואני רוצה ללמוד את זה ואת זה ואת זה. לאט לאט, כשאת במתח, כשאני במתח, אולי אני בעצם מנסה לברוח ממשהו, מהרגשות שלי,
אני באיזושהי תחרות עם מישהו. אני בעצם מבולבלת מהצורך לקבל אישור מאחרים. אבל אם אני אוכלת מתוך קשב, אני מבינה שהאוכל הוא לא למילוי הריק, אלא חלק מתהליך פנימי של הקשבה לעצמי. כשיש ריק, משהו ייכנס לשם. ועדיף שאני אבין, כשאני בריק, במקום שהוא ריק, שאני אוכל להזין את עצמי בדברים שמתאימים לגוף שלי. אוכלות מעבר להוראות המוח בדיוק. ימימה אומרת, כשאני ניזונה מתגובות של אחרים, אני לא מקשיבה להוראות המוח שלי. אני ממשיכה לאכול כי הגוף שלי צריך, לא בגלל שהגוף שלי צריך, אלא כי אני מנסה למלא את החלל הרגשי, או למצוא מקום של שייכות דרך האוכל. אני יושבת עם אנשים, הם מדברים לשון הרע, הם מדברים דברים שאני לא אוהבת, הם מדברים על משהו שאני עושה לי לא טוב, אני עדיין נמצאת שם. היא אומרת, קודם כל תביני מה את רוצה, מתוך הידיעה הפנימית מה טוב לך. תנסי למצוא את החיבורים שמאזנים אותך, ששומרים על השמחה המינימלית שלך, ושאת בהכרת הטוב. ובהמשך היא אומרת, יש קשב להוראות המוח, כאשר הסוכר ישנו בזמן. אז אם אני מחוברת לעצמי, אני יודעת מתי די לי. לא צריכה להפריז, לא במתוק ולא בשום דבר אחר, ולא בשיחה שהיא כל כך גורמת לי לאיזושהי עליזות והשתוללות. אם אני תלויה במצב הרוח של אחרים, או בציפיות שלהם ממני, אז אני עלולה להמשיך לאכול, זאת אומרת להזין את עצמי, מעבר למה שאני זקוקה באמת. האוכל פה הוא מזון רוחני, כי אני לא בקשב אמיתי לעצמי. ואז אני בהפרזה. ואם זה אוכל פיזי, פחמימות, סוכרים וכו'. ורוחני, דיבורים שלא מתאימים לי. ואז היא אומרת, אין צורך להמשיך. כאשר אני מזהה את הצרכים האמיתיים שלי, אני יכולה לעצור בזמן. אני לא צריכה לחפש הכרה דרך איזושהי אכילה או תזונה שהיא דרך התגובות של האחרים. אני לא כמו עלה נידף ברוח, מה שאחרים אומרים לי, בהתאם לזה אני מגיבה ועושה וחוזרת הביתה עצובה. אני מספיקה לעצמי. אני לעצמי זה מספיק, כי יש לי שיח טוב עם עצמי. אני גם בקשר, היא אומרת, את בקשר, הקשר האמיתי שלי הוא לא רק עם מה חושבים עליי, זה יכול להיות מישהו מהמשפחה וקולגות בעבודה ומיליון ואחד מקומות, בסופר אפילו. אלא קשר שאני מזינה את עצמי באמת קשובה לעצמי, ובאמת אתן קשובות לעצמכם? האם את באמת יודעת מה טוב לך? או שאני מחפשת שהעולם יגיד לי, התרבות שממנו אני באה, השבט שממנו אני נמצאת, שזה מצוין לכבד ולעשות, אבל מותר לי להיות ייחודית ומיוחדת. כמו שבקשר אני רוצה שזה יהיה הדדי ואמיתי, ככה עם התזונה הרוחנית שלי. זה צריך להיות ממקום של אמת ולא של ניסיון לרצות. כמו בזוגיות, אני לא רוצה לרצות את הבן זוג שלי. אני רוצה לתת מעצמי, מהלב שלי, מהאושר שלי. ולא כדי שהוא ימחא לי כל היום כפיים, ואוי, נתתי למה הוא לא מגיב. אני מרגישה את הכוח בכל, כשאני בנתינה, כשאני בעשייה, כשהמזון שלי, הפיזי והרגשי, מגיע ממקום נכון, אני מרגישה חיות, אני מרגישה כוח. אבל אם אני מחפשת כל הזמן חיזוקים, ואני מאשימה, וימימה אומרת, כשאת מאשימה זו אינה נתינה, אז את תתני. כי אני עלולה לאבד את החיבור הפנימי שלי. והכוח נמצא בידיים שלי, בנות, יקרות. ואני יכולה באמת להקשיב ולהבין מה אני באמת צריכה, למה אני באמת זקוקה. מה חסר לי? מה נכון לי? דווקא אוכל שהוא טבעי לא מרוסס, ימימה אומרת. היא אומרת שהמזון הזה, כמו הרגשות, זה צריך להיות טבעי ואמיתי, לא מרוססים. אני לא צריכה לדכא אותם כדי להיות כמו. ולא להיות מושפעת מרעשי רקע, מציפיות, מאיזה שהן השפעות חיצוניות. כי זה לא באמת מזין אותנו. זה רק בכאילו.
וכשאני מאפשרת לעצמי להיות אני, בלי מסכות, אני מקבלת את המזון האמיתי לנפש. אז בנות, מה הנפש שלכם? למה היא זקוקה? היא אומרת, אני אוכלת בפשטות. הפשטות הזאת, המזון הפשוט הזאת, האכילה הפשוטה הזאת, משקפת את החיים הפשוטים יותר. חיים שבהם אני לא צריכה להוכיח כלום לאף אחד. אני לא מחפשת הכרה דרך המזון הזה, או דרך האוכל, או דרך דעות של אחרים, אלא פשוט מחוברת לצרכים שלי. ימימה העידה על עצמה שהיא פועלת פשוטה. מה שהיא עושה זה דברים פשוטים, זה לכאורה נראה דברים מאוד נשגבים, ועובדה שאנחנו לומדים את זה ומתרגשים מזה, אבל הפשטות הזאת היא החוזקה, היא הדבר הכי הכי חשוב. אבל מרגישה את הפרי שנמצא מאוד, היא אומרת שאת מכניסה, למשל, את נוכחת, מכניסה אוכל לפה, מכניסה מזון לנפש, מרגישים בכל האיברים, כל מה שקיים סביבי. האוכל זה לא רק טעם, זו חוויה. כשאני טועמת משהו, כשאני שומעת איזשהו צליל מיוחד, או מריחה ריח של אוכל, זה ממש מרגש אותי, כי זה מזכיר לי זיכרון ילדות. זה משהו עמוק ורגשי. אבל אם אני עסוקה במה שאחרים חושבים, על הדרך שבה אני אוכלת, ועל הדרך שבה אני מדברת, ועל הדרך שבה אני נראית, אני בעצם מפרה את עצמי. אז אם את רוצה לעשות איזשהו שינוי, תשנני מה טוב לך. זה אותם אותיות. ועוד חלקיק מהמשפט הזה, לפעמים זה נמס בפה שלי, מהחום שלי. אז המזון שאני מכניסה לגוף שלי, כשאני מביאה את חום הלב, חום העצמי שלי, הכל משתנה. כי אני לא כועסת על עצמי למה הקשבתי לפני כן, ולמה הייתי חלק ולמה דיברתי ככה, אני עסוקה בהווה. זה לימוד של הווה, אני לא שופטת את עצמי, לפי מדדים חיצוניים. אני לא נותנת לעצמי ליהנות באמת, כשאני בעצם כל הזמן מפרה את עצמי. אבל אם אני מעניקה לעצמי את החום הזה, את החמלה, ואוהבת את עצמי ואהבה, אני מרגישה את הטוב נמס לתוך החיים שלי. גם אם מישהו מדבר משהו שלא מתאים לי, אני לא שופטת אותו, אני שופטת את עצמי, האם אני חלק מזה או לא. היא אומרת לעשות תנועות לעיסה ולבלוע. אם יש דברים שהם המזון שלנו, שהאכילה לא תהיה שטחית, עמוק, שתהיה עמוקה. לא לבלוע כל מה שמישהו אומר, כי זה להיות חלק מקבוצה. כי זה מה שמרגיש כעת, אלא להפך להרגיש מה אני באמת עושה, להיות נוכחת. אני חווה את הרגע, אני מחוברת. אני בחמלה למישהו אחר ואני אומרת, אוי, הוא מדבר ככה כי הוא עמוס, זה לא נגדי, זה לא בגללי, זה לא בשבילי. והיא אומרת, זה אחר, יש את הקשר אותו זמן. כשאני מבינה את זה, אז השיח שלי הוא אחר. יש בי את החמלה ואמת וחיבור, וכשאני מחוברת, אני יודעת מה טוב לי. אני לא צריכה להישען על תגובות חיצוניות. ימימה אומרת באחד החלקים, כשמישהו מדבר, המילים הן שלו, הן משתייכות לפיו. זה לא משתייך לפה שלי. ולכן אני צריכה להזין את עצמי בהבנה הזאת. היא אומרת זאת, אומרת לא ממהרת. אל תעני מהר. כשאני לא ממהרת, אני מאפשרת לעצמי לזהות את המזון האמיתי שלי. אם זה באוכל פיזי, ואם זה ברוחני, ואם זה מזון לנפש. אני לא מחפשת למלא מהר את הריקנות, ולהשיב מהר, ולענות מהר, והראיתי לו, ועשיתי לו. אלא אני באמת מתחברת לרגע, מתחברת למה שנכון לי. לא שום דבר, היא אומרת, ולא שום דבר אחר. לפעמים כל מה שאני צריכה, בסך הכל, זה להקשיב למה שהעולם אומר, ולא למה שמצפים ממני, אלא למה שאני יודעת בלב שלי, שהוא הנכון לי באמת. השיעור הזה הוא כל כך עמוק. מה אני מזינה את עצמי? מה אני רוצה מעצמי? מה נכון לי? ואני רוצה לסכם לכם את זה באיזשהו סיכום ככה קצר. קשר עם האוכל זה כמו הקשר עם עצמנו. האכילה משקפת את הקשר שלי עם עצמי ועם העולם.
וכשאני אוכלת מתוך קשב, אני יכולה להבין מה הבקשה שלי ומה הנוכחות שלי, אני נוכחת באותו רגע. אנחנו מזינות לא רק את הגוף, אלא גם את הנפש. לעומת זאת, כשאנחנו תלויות במצבי הרוח של האחרים, בציפיות או בהכרה חיצונית, שאני צריכה שמישהו יכיר בי, שיבין אותי, שיקשיב לי, שאני רוצה להשתייך, אנחנו עלולות לאבד את החיבור הפנימי לצורך במזון שאינו נכון לנו, גם פיזית וגם רגשית. אתם מוזמנות לקחת צלחת ולראות מה אתם שמות בתוך הצלחת. משהו דמיוני ובעצם כל כך אמיתי ורוחני. תכניסו לצלחת, תראו מה אתם שמות, גם פיזי וגם רוחני. ימימה מדגישה את החשיבות של אכילה במנוחה, מתוך הקשבה להוראות הגוף ולצרכים הרגשיים. היא מלמדת אותנו שאכילה בחיפזון או מתוך מתח זה ביטוי לחוסר שקט פנימי. וכשאנחנו מאיתות, מקשיבות ובוחרות במזון שמתאים לנו באמת, בין אם מדובר באוכל טבעי או בתוכן רגשי שמזין אותנו, אנחנו מחזקות את עצמנו ואת הסובבים אותנו, כי יש לנו גם קשר החוצה. הלימוד הזה זה לא להתבודד, לא להיות באי בודד. אז יש לנו פה איזושהי הזמנה להתחבר למזון האמיתי שלנו, לקשב לעצמנו, לב פתוח אמיתי, מחשבות טובות ורצון טוב. זה מאוד מאוד חשוב להתחבר לחום הרגשי וההכרה בערך שלנו. אני טובה מעצם היותי, ימימה אומרת. ובכך האכילה, המזון שאני מכניסה לגוף, הופך להיות לא רק פעולה יומיומית, אלא ביטוי של אהבה עצמית, של קשר עמוק לנפש. ואנחנו מדייקות שם בדיוק כפי שקשר בריא דורש נוכחות והקשבה. תחשבו על זוגיות, על הורות. למה אני זקוקה בקשר הזה? להקשבה, לנוכחות, ללראות את האחר, להקשיב לו, ולא לענות מהר מתוך הדחף שלי והרצון שלי לתקן מישהו אחר. אז ככה לא לאפשר למישהו אחר. אז המלאכה שלכם, מהו המאכל שלכם? מהו המה? מהו האיך? ומה הכמה ולמה? מה אתם אוכלות? איך אתם אוכלות? כמה אתם אוכלות? ולמה אתם אוכלות? זה השיעור הראשון. אנחנו נתראה בשיעור השני, המרגש והמדהים. אני מחכה למלאכות שלכם. תכתבו את המלאכות, תשלחו לי לוואטסאפ. בכל רגע נתון, מבטיחה להשיב לכם. אני משיבה גם אם אני עסוקה ולא באותו רגע. זה בדיוק המזון שאנחנו מכניסים לגוף. סבלנות, כי אחרת אנחנו נהיה בסבל. אז אני מחכה למלאכות המדהימות שלכם, ואני מקווה ומתפללת ומאמינה גם שהשיעור הזה יניע איזה משהו במודעות שלכם, בהבנה שלכם, שמה שאנחנו מכניסות לגוף, ככה הגוף שלנו פועל. אז שיהיה לנו יום טוב, ואנחנו נשתמע בסרטון הבא.